תלמוד עשר ספירות, דף היומי, חלק זין. היום שיעור מספר 48 בחלק זין, וברוך השם, היום זה שיעור שאנחנו לומדים את עמודים תף קוף סמכתה תף קוף עין, וזה השיעור האחרון פרט לקטע קטן שנשאיר לסיום לסעודה. יש לנו בעזרת השם שיעור אחרון. השיעור הזה הוא שיעור שממשיך להראות לנו את המלכים שנשברו, ואנחנו נמצאים באות ת' ז', והעמודים היום הם תף קוף סמך ת' תף קוף ע', אנחנו נמצאים בתף קוף סמך ח', אבל אין לנו בעצם תף קוף סמך, זה לא מגיע לתף קוף סמך עין, תף קוף סמך ת', זה העמוד האחרון שלנו. צריך להיות יום משמח. מסיימים את חלק זין, לי זה משמח, מקווה שגם לכם. עוד ת' זין. ועתה, נבהר המלכים האחרונים, שהם תנהים. מה למדנו בשיעור הקודם? למדנו, אולי אני אחזור עוד גם שיעור לפניו, שיהיה לנו סדר שלם בעזרת השם. למדנו את יציאת ראש הדעת, שהוא משלים לנו את בחינת מה. מה זה אחרי שיצא לנו גלגלת אב סהג, כל עולם הנקודים נקרא מה, שהוא יצא כעולם כי יש לו מספר פרצופים. איזה פרצופים יצאו בו? הפרצוף הראשון אבא ואמא על דלת ג', הפרצוף השני יסות על ג' ב', והפרצוף השלישי ראש הדעת, שיצא ראש בלי התפשטות מיני הווה לגוף, עם גוף, אבל בלי התפשטות מיני לגוף. אלה שלושת הפרצופים שנמצאים בעולם הנקודים. כאשר אנחנו ראינו שישנה שבירה ב... פרצוף אבא ואמא ופרצוף יסוד, ראש הדעת, יצא בקטנות, אין בו שבירה, אין בו גם התפשטות לגוף, ממילא אין בו מלכים. זה נושא אחד שלמדנו. נושא שני, למדנו שישנם ארבע בחינות כדי להגיע ממצב הקטנות עד מצב הגדלות. את כל מצב הקטנות למדנו כבר בחלק ו', אבל אותנו עניין בכל חלק ז', איך היה המעבר הזה ממצב הקטנות למצב הגדלות של אבא ואמא? למה זה כל כך מעניין אותנו? כי זה המצב שבו הייתה שבירת הכלים. ושבירת הכלים מאוד מאתגרת. מאוד מאתגרת כי היא מלמדת אותנו על הכאוס ואיך הוא קרה בעולמות העליונים. כי סך הכל אחרי אותו כאוס שהיה בשבירת הכלים, אז העולם התארגן כדי לבנות את עולם הצילות, וככה בנוי העולם. ככה נבנה העולם הרוחני אחרי שבירת הכלים. אז מזה אנחנו יכולים ללמוד גם איך אנחנו בונים את הנפש שלנו בכל פעם ופעם שיש שבירה, ובחלק ראה תלמד איך אנחנו בונים את עצמנו אחרי שבירה. אז למדנו ארבע בחינות שהביאו אותנו לאותה גדלות, והבחינות שהביאו אותנו לגדלות הם א', עליית המסך, עליית המסך מנקודת סג לראש הסג כדי להוליד את עולם הנקודים. אז כמובן, בהתחלה נמנה עם ב' א', אבל הגורם ליציאת הגדלות זה זה שענו גם רשימות של ד' ג'. הגורם השני זה שבא אור הפסג והוריד את ההיטתה. למה בא אור הפסג? בגלל שד' ג' ביקשו גם הערה על הבחינה שלהם. אז בא אור הפסג והוריד את ההיטתה, וזה היה מצב של פנים באחור. זה אומנם מצב של גדלות, אבל אמא לא רוצה עדיין גדלות. במצב הזה, אבל קרה משהו. היה הבחינה השלישית שזה נקרא הערה דרך הטבור. הערה דרך הטבור שהאיר כתר ד' ג' זה ראש להתלבשות, אז הוא לא מתפשט לגוף, אבל הוא מאיר מרחוק ומעורר את הרצונות שנמצאים בתחתית נהי דאק, שזה מקום של רצונות מאוד מאוד גדולים, והם התעוררו ועוררו את זד הנקודים לעלות לאמא לבקש. והביקוש שלהם למעלה נקרא הערה דרך היסוד. אז זה אלה ארבע הגורמים שגרמו לאמא להשיב פניה לאבא, ולחזור להיות במצב פנים בפנים. דיינו, עליית רשימות ד' ג', אור הפסק שהוריד את ההיטתה,
הערה דרך הטבור והערה דרך היסוד. אלה ארבע גורמים. לאחר מכן, למדנו אחרי שכבר היה, זיווג די פנים בפנים. הרי שהגענו כבר לגדלות והגענו כבר למקום שבו אנחנו עושים את הפעולה הגדולה שגרמה לנו לא פעם לשבירה, אז אנחנו לומדים י"ב פעולות שקרו לנו בשבירה. והראינו את י"ב הפעולות בשיעור הקודם, שבאופן כללי זה שהפעולות שקורות הן, אולי, לא יודע אם נחזור על כולם עכשיו, אבל דיברנו על הגורמים לכך של הפעולות, של י"ב פעולות, ואמרנו שהפעולות כולם באו, נחזור בקצרה אולי, יש לנו את גובה הקומה ואת סוג האור שניתן לנו מלמעלה, יש לנו לאחר מכן את הראש והגוף, שיש לנו ראש ואחר כך התפשטות לגוף, אחר כך, בגלל שהתפשט לגוף, אז זה ארבע פעולות, אחר כך התפשט לגוף, אז היה לנו כבר שבירת הכלים, ברגע ששבירת הכלים יש הסתלקות האור וירידת הכלים לביאה, שזה היה אי ואווה, אז זין כבר זה שנשאר הרשימו, והרשימה הזו נשארה מכיוון שטבע האור כשהוא מסתלק כמו שהיא רשימה. הפעולה אחת הייתה שהרשימות ירדו לתחתית הצילות, ופעולה הטט, שהכלי נשבר, אז הכלי הזה, המסך שהתבטל, הוא עלה למעלה וגרם לכך שיפסק הזיווג על הפנים פנים, כי הוא יזדקך. עד לפה זה היה תת פעולות ראשונות. הפעולה, השלוש פעולות האחרונות, הן היו הכנה לארגן את המשבר. ההכנה של ארגון המשבר היה שבפעולה התת ראינו שירדו החפ של הראשים, החפ של הראשים ירדו למטה, קיבלו הערה, קיבלו הערה, ועל ידי כך נהיו כלים של חפץ חסד. זה המקום שבו צריך לזכור, דהיינו הרשימות צריכים להיזכר. הרשימות, מכיוון שכבר היו כלים, עלו למעלה, זה הפעולה י"א, ואחר כך פעולה י"ב, הם כבר ירדו למטה, הכלים האלה ירדו ירידה שנייה למטה, מכיוון שהרשימות שעלו לכלים החדשים גרמו לירידה נוספת. כל אלה הפעולות, הם קרו ב... מלכי דחגת. אותו דבר קרה במלכי תנים עם שינויים קלים שהיו בהם, כי לא הייתה ירידה שנייה. עד לפה למדנו פחות או יותר, וזה בעצם מסכם לנו את כל מה שקרה. וכל מה שלמדנו זה פרטים בתוך המקרים האלה. עכשיו אנחנו נמצאים באות ט"ז. הוא אומר, ועתה נבאר המלכים האחרונים שהם תנים. מי זה תנאים? זה המלכים האלה שיצאו מראש, מראש יסוד. אחרי שנגמרו המלכים, המסך עלה לראש, אבא ואמא הולידו את ראש יסוד בג' ב'. כמובן, כי בהתחלה היה קטנות, התחדשה הקטנות שהייתה קודם, ואחר כך באה הגלים. אז הוא אומר, תנא דבר המלכים האחרונים שהם תנאים, וכבר ידעת שדלת פעולות הן בישסות, עד שבאו לזיווג פנים בפנים. ויוד א' פעולות בסדר יציאת דלת המלכים עצמם עד סופם. מסביר. כי מי הזדקחו את המסך מכל הוביותו אחר שבירת הכלים די מלכים הראשונים? דיינו. אחרי שכל המלכים האלה דחגת נשברו, והטבור הלך והזדקח. נמשכת עליית המסך והרשימות שבו. עד איפה הם עולים? עד להתקלל בזיווג העליון. שמהו הזיווג העליון שהם מתקללים בו? אז כמו שלמדנו בכל אחד מהפרצופים, כמו שלמדנו בגלגלתא, שכאשר הטבור מזדקח הוא עולה לראש, ובראש הוא עושה זיווג דקה, גלגלתא עושה זיווג דקה כדי להוליד את הדם בחיצון, אותו דבר קרה פה. ש... הטבור מזדקח, עולה לראש אבא ואמא, הוא עושה זיווג בראש
שנקרא היסוד הפנימי, כדי להוליד את היסוד החיצון. אז זה הוא אומר לנו, עלה להתקלל בזיווג אבא ואמא. אבל באיזה זיווג? הרי אבא ואמא, איזה זיווג הם עושים עכשיו? הם חזרו לזיווג אחור באחור. מכיוון שכשנשברו הכלים, אז למדנו שהם חזרו למצב של אחור באחור, מכיוון שהחב שלהם ירדו, נשארו רק בגלגל תווי עיניים. גלגל תווי עיניים זה זיווג אחור באחור. אז כשהרשימות עלו יחד עם המסך לראש, הם התקללו בזיווג של אחור באחור. וזו פעולה א'. אז מה פעולה א' של מלכי יסוד? התקללות הזיווג של הרשימות שעלו, אלה שעלו כדי להוליד את יסוד, עלו זיווג אחור באחור. למה זה דומה? לעליית הרשימות לנקודות הסג, לראש הסג. כי ראש הסג הוליד את אבא ואמא. אותו דבר, אבא ואמא הולידו את יסוד. וכיוון שחזר עליו האוביות, מבחינה ג' דהתלבשות, מבחינה ב' דהאוביות, מתוך התקללותו בזיווג דאחור באחור, אני חזר ואוריד, הייתה לבחינת האוביות הזו. הייתה לבחינה ג' ובחינה ב' בשיתוף, שזו פעולה ב'. מה פעולה ב'? הוא אומר, אוקיי, הבנו. בעצם הוא עושה זיווג בהתחלה אחור באחור, אבל הרי הוא העלה רשימות גם של ג' ב', לא רק מצב הקטון. ג' ב' באו ואמרו, רגע, מה איתנו? למה אנחנו לא מקבלים אור? ודומה למה שיצא קטנות בעולם הנקודים בהתחלה, באבא ואמא, ואחר כך באו ד' ג' ועלו לסג ואמרו, רגע, מה איתנו? אותו דבר פה. יצא בהתחלה אחור באחור, אחר כך ג' ב' באו וביקשו. למה ג' ב'? למה לא ד' ג' כמו שהיה קודם? הזדקק, נכון? בגלל השבירה, ד' ג' הזדקקו, נשאר רק ג' ב'. אז ג' ב' הלך וביקש. אז זה פעולה ב'. שום מצב דאבא ואמא, פנים באחור בקומה דבחינה ג' ומתוך שהרשימות ההן שבאו מבא ונקודה שיזדקך וכן נשאר עוד בבחינת הדעת המזווג הן בחינות זון הנה נעשו למן לאמא שהחזירה פניה לאבא שבשבילם הוא באים במצב פנים בפנים אז אומר גם פה ביסוד היו ג' מצבים, אחור באחור, פנים באחור, כשבאו ג' ב' לבקש, ואז התעורר הדעת שכבר היה, לא צריך לעלות מחדש דעת, כי מה שעלה ו' ונקודה לדעת, אז מי זה דעת? דעת זה דעת, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד, יסוד ומלכות. אז הדעת עשה זיווג, חסד מתוך הדעת עשה זיווג, גבורה מתוך, חגתים של הדת עשה זיווג וגם תפארת. נשאר לנו עוד בית 30 תחתונים תפארת, בתוך הדת המזווג. זאת אומרת שדת המזווג לא נגמר. היות והוא לא נגמר, אז עדיין צריכים לעשות בו זיווג. ולכן באים במצב פנים בפנים. הרי שהזדקרות המסך גורמת להתקללות הרשימות מבחינה ג' ובחינה ב' בג' מצבים, זה אחר זה. איזה ג' מצבים? אחור באחור? מצוין, אחור באחור, פנים באחור ופנים בפנים. אם התקללותם באבבים הכנל, זאת אומרת, זה נעשה עוד בעליון. ואחור באחור מסבב לפנים באחור, כי הזיווג דה אחור באחור מחדש את הרשימות בעוביותן. מה זה מחדש את הרשימות בעוביותן? כשהרשימות עלו לראש, אז הן נקראות רשימות שקטות. כשנעשה זיווג בראש, אז ניכר שהן באו מגוף, וזה מה שגורם להוריד אותם למקומם, כמו שלמדנו בפרצוף אב. שאחרי שנעשה זיווג בראש, הוקרא הוביותם שהן באו מגוף. אם הוקרא הוביותם, הם כבר לא יכולים להיות במקום של ראש. למה? כי יש שינוי צורה. כשהם עלו למעלה הם היו רשימות, רשימות שקטות. ברגע שבא אור, אז ניכר. לפני שאחד רעב, אחד לא רעב, אבל הם יושבים ולומדים. אז לא ניכר שזה רעב. כשהביאו את האוכל, אחד רצה לאכול, אחד אמר לו, אני, אין לי עניין לאכול. זאת אומרת, כשהביאו כבר את האור שהוא האוכל, אז הרשימה ששארת לא ראש, אומרת, לא, אני לא רוצה לאכול, אני ראש. אבל זו שבאה מגוף, אומרת, אני באמת רעבה. אוקיי, אז אנחנו צריכים להיפרד. עד יש בי לאכול, אני אמשיך ללמוד תורה. באמת ראש
שהבשר של גלגלתא, הפה, המלכות של גלגלתא, ממשיכה לעשות זיווג בראש, אבל המלכות של אב יורדת למקום הגוף, כי אומרת, אני רעבה, אני הולכת לעשות זיווג דעקה, ולהוציא פרצוף עצמאי, כי אני באתי מגוף, אז יורדת לגוף. אותו דבר קרה פה, ביסוד. היא הייתה בהתחלה בראש. ברגע שנעשה זיווג בראש, הוכר הוביותה ויורדת לבחינת גוף. כשנגמר התחדשות ההוביות, כבר נחשבו לפנים באחור. כי קונים מידת הקומה. שבא קונה בזה אגר שלו. הוא משיב פנים להעיר לאמא, כך למדנו באבא ואמא. ואז מתעוררת אמא בשביל המן שבה. מי זה המן שבה? מבחינת הדעת. שלא נגמרה במדרגה, תנים, הבנים שטרם קיבלו. זאת חלק מהבנים קיבלו. מי הבנים? איך נקראים הבנים? הבנים בכלל, איך הם נקראים? לא, לא נקראים דלת גמל. מי זה הבנים? דעת. דעת זה הבנים שעלו לבקש מאמא. אמא בנויה הדעת? דעת, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות. אלה הבנים. אז הדעת, חסד, גבורה, שלישי יום תפארת, כבר קיבלו. אבל חלק מהבנים לא קיבלו, שהם עדיין נשארו כדעת המזווג. ולכן הם מחזירים, הוא אומר את אמא לאבא, בעצם מה הוא היה צריך להגיד? את מי מחזירים פנים בפנים? את תבונה לישראל סבא, כי תבונה היא הנקבה. את תבונה לישראל סבא. להשיב פניה גם היא לישראל סבא. הרי שהמצב זה פנים באחור מסבב אל המצב זה פנים בפנים. רק אם יש לאבא חוכמה, אז היא חוזרת פניה לאבא. אבל בשביל הבנים. זאת אומרת, כשהוא אומר לי שפנים באחור מסבב את הפנים בפנים, שואל למה? שמה אני צריך את הפנים בפנים באחור לפני הפנים בפנים? אומר, כדי שיהיה חוכמה לאבא. אם לא יורידו את היתתה ולא יהיה חוכמה לאבא, במקרה הזה לישראל סבא, אז אין לה אמא בשביל מה לפנות אליו. בשביל מה היא תפנה אליו? היא ממשיכה להיות עצמאית אם אין לו חוכמה. לכן, היא צריכה הבינה הקדם של פנים באחור בשביל הפנים בפנים. אז מה הוא סיפר לנו כאן? הוא סיפר לנו על הפעולות שגורמות ליסוד להיות במצב של פנים בפנים. והפעולות האלה הן פעולות, הן דלת פעולות, כמו שלמדנו באבא ואמא. שבאבא ואמא למדנו דלת פעולות, עליית הרשימות לסג, ואחר כך אור הפסג, והערה דרך הטבור, והערה דרך היסוד. אלה ארבע הפעולות שלמדנו באבא ואמא. איזה פעולות למדנו כאן? אז פה הוא לימד אותנו פעולות שהן גורמות לאותה הזדקחות, לפנים בפנים די יסוד. ואת הפעולות הוא אמר, ההתקללות, עליית המסך למעלה, זה הפעולה הראשונה. לאחר מכן, התקללות בזיווג של אחור באחור, של אבא ואמא, זה הבחינה הבית. לאחר מכן, מצב של פנים באחור, זה מצב הגימל, שזה בעצם אור הפסק שבא והוריד את התא, ואז מצב של פנים בפנים משאריות הדעת שהיו שם. לא צריך עוד פעם הערה דרך היסוד, כי יש אותה שם, רק מחדשים אותה. עוד פעם, לאחר פנים באחור. אז בעצם עליית רשימות, אחור באחור, פנים באחור, פנים בפנים. אלה ארבע הפעולות שיש ביסוד. לא צריך הערה דרך הדבור, לא צריך הערה דרך היסוד, לא צריך לעלות לסג. יש את כל הבחינות האלה באבא ואמא שמעבירים אותם ליסוד. עוד י' ז' למדנו י' ב' פעולות להוצאת כל מלך. פה הוא אומר לנו י' א' פעולות שבמלכים. איזה פעולה חסרה לנו? השבירה ב' אין אותה ביסוד. בואו נראה כן איזה פעולות יש כאן. וי"א פעולות שבמלאכים הן על אותו הסדר שיצאו זו מזו כמו י"ב הפעולות שבמלאכים הראשונים, אלא שיש ביניהם איזה שהם שינויים. ואלו הם. הגורם האלף
הגורם האלף שלהם, שהוא שיעור קומה, נמשך מפעולה ג' הנעל, שהזיווג זה פנים באחור, דהיינו, לפי האוביות שבמסך. זה אותו דבר, כמו הגורם הראשון שהיה לנו שם. הגורם הבית הוא קבלת הערת חוכמה לזון, נמשך מזיווג פנים בפנים. אותו דבר כמו הפעולה הבית שם. שם הוא קרא לזה סוג ההערה שהייתה לנו. הייתה לנו סוג הערה שנובעת מעליית הדעת, אותו דבר פה. זה במילים אחרות, הגורם האלה וגורם הבית זה אותם גורמים. הפעולה הג' אותו דבר, הקומה שממטה למעלה זה בחינת הראש. הרי אחרי שיש לי את המדידה, באיזה גובה קומה לקבל, איזה גובה קומה ג' ב'. הפעולה ב' היא איזה אור לקבל. התשובה אור לפי סוג הדעת שנשאר לנו שם. בחינה ג' שיצא ראש ממטה למעלה. בחינה ד' היא עקומה שממעלה למטה. עד כה אותם ד' פעולות כמו שלמדנו במלכי דחקת. הוא פעלה ד' שהיא עקומה שממעלה למטה נקראת מלך, נמשכות מבית הגורמים הנ"ל. שא' מודד עקומה, דהיינו שיעור קומה, תלוי בעוביות המסך. וב' משפיע שיעור הערת חוכמה. שיעור הערת חוכמה, במה היא תלויה? בדעת המזווג. איזה ביקוש יש? איזה בנים מבקשים עכשיו? האם ראובן מבקש? או יורם מבקש? ראובן מבקש דבר אחד, יורם מבקש דבר אחר. למרות שיכול להיות באותו גובה קומה, אבל הוא מבקש משהו אחר. שניהם מבקשים מכנסיים. זה מבקש מכנסיים במידה 10, זה מבקש מכנסיים במידה 15, כל אחד במידה שלו. כן, זה ברור? מי גובה את סוג האור? לא את גובה הקומה, את סוג האור? הדעת. מה השוני בדעת? האם דעת מבקש? חסד מבקש? גבורה מבקש? במקרה שלנו, התנאים מבקשים. זה קובע את גובה הקומה. אוקיי. אז היה לנו ארבע גורמים עד כאן. אז עכשיו התפשט האור לגוף, זה היה גורם הדלת, בואו נראה איך ממשיכים מכאן. פעולה היא, הסתלקות האור. למה? ממה זה נמשך? מהשבירה. נמשכת שהאור לא יכול להתלבש בהכלי. בעת שהוא פגע בסיגים המעורבים בו. אותו דבר כמו פעולה היא במלאכים האחרים. ועל כן פגעו בסיגים, נסתלק תכף לשורשו. שימו לב, אני מזכיר שהמושגים שלנו באור זה התפשטות והסתלקות. בכלים זה עוביות והזדקרות, או שבירה והזדקרות. אז פה הייתה לנו שבירה. ממה היא נובעת? בכך שהתענוג הגיע למציאות של כלים שיש בהם סיגים, יש בהם לכלוך. כלי שיש בו לכלוך זה אומר שיש בו את הבחינה שבה על מנת לקבל. אז האור מסתלק. פעולה עבר, אותו דבר כמו פעולה עבר במלאכים הקודמים, נפילתם לביעה נמשכת גם כן מאור שהתחיל להתלבש בו, שמתחילה היא רק לי בביעה, וחיברה בכוח האור שבו להצילות. ועל כן אחר שנסתלק האור מהכלי, נמצא שחזר עליו הצמצום ב', והכלי נשאר נפרד בביאה. פעולה זין, רק רגע. אוקיי. פעולה זין, מהאור שנסתלק, נשארו רשימות. הרשימות האלה, איך הייתי קורא להן בצורה יותר מדויקת? אור הזך. אור הזך, איזה אור הזך? אור הזך של הרשימה. נכון, לא רזך הכלי, אור הזך הכלי אמרנו בפעולה ה' שהסתלק. פעולה ו' שבירת הכלים, הכלי נפל, פעולה ז',
הרשימות, אור הזך של הרשימה, הן בעצם חלק הנשאר מהאור שנתלבש בהכלי, ירד, הוא נשאר. הרי שג' הפעולות הללו נמשכות מתלבשות האור גופי. פעולה אחת, היא עליית הרשימות להכלים שלהן. מה זה הכלים שלהם? לכלים שלהם, הם ירדו אחר כך. אחרי שיהיה כלים של... מתי הם יבואו לכלים שלהם באמת? אחרי שיצא ראש הדת ויכין להם את הכלים של יסוד וגופה די יסוד. יסוד ומלכות למדנו שמציעים למטה מהזיווג של ראש הדת, לכן בהם הוא לא ייתן את הכלים האלה. ראש הדת מתקן את הכלים הללו, לא את הכלים של יסוד ומלכות, אבל לכלים האלה אחר כך יורדים הרשימות מה שמלאו לדרגת ליסוד וגופה לישראל סבא ותבונה. בהתחלה הם עולים לכלים המוכנים להם. לכלים המוכנים לדרגת. זה נקרא הכלים שלהם. אז מה זה שלהם? הכלים שלהם מצד הקווים. אז זה לא ממש שלהם. אלא הם הוכנו הכלים האלה מאחוריהם דאבא ואמא. זה לא הכלים שלהם. הכלים שלהם צריכים להיות מאחר בדייסות. לכן, צריך להסביר מה זה שלהם. שלהם מצד ימין, שמאל ואמצע. זה נמשך את משברת הכלים עצמם. וכיוון, למה הם לא יורדים לתחתית ביאה, כמו שירדו הרשימות, אור הזך של הרשימה במלכי דרגת, מכיוון, איפה אני? כן התבטל הזיווג העליון משום חיסרון, סליחה, עוד פעם, מכיוון שכבר היו כלים מתוקנים מאחוריים, דאבא ואמא, בבחינת קווים, על כן עלו ונתלבשו בהם, וגם ירידת אחוריים דייסות, בבחינת גוף, נמשך משבירת הכלים. כן התבטל הזיווג העליון, משום חיסרון המקבלים, אם נשברו הכלים, אז הראש דה עליון, אחריו שלא יורדים לגוף, והרשימות הראש נפלו לגוף. רוצה לומר, החפ של הראש נפלו לגוף. בית פעולות האחרונות שהן תיקון קווים באחוריים דייסות, שבזה נתקלו ג' הכלים שלמטה מתעבור, שבית שישים תפארת תחתונים והנצר ועוד. אז לא תהיה לנו פה את הכלים, תכף אני אעשה בזה סדר. אז מה עזר ראש הדעת? ראש הדעת עזר לתקן את הכלים של אחוריים, של אחב די יסות, אחב די גופו די ישראל סבא, ואחב די גופו די תבונה. במה הוא עזר? הוא נתן חפץ חסד לכלים הללו של אחב של הראש, ותיקן אותם ככלים. אחרי שהוא תיקן אותם ככלים, מה קרה? הרשימות של המלאכים שנפלו, של בין 60 תחתונים תפארת, נצח עוד ונצח ועוד, חזרו, ירדו מהכלים שהם עלו למעלה, לכלים של ישראל סבא ותבונה והגוף הדייסות. וזה הפעולה י' א', שירידת הרשימות מהכלים דאחורי המדבבים והכלים החדשים של עצמם. הם שניהם נמשכים מראש הדעת. שהוא נתן תיקון של חפץ חסד לאחורי המדייסות, שיצא אחר הסדלקחות המסך מלכים האחרונים. אז מה חסר לנו? חסר לנו ירידה נוספת. בכלים, במלכי דרגת, הייתה ירידה שנייה של הכלים למטה למקום עמוק יותר. פה אין ירידה למקום עמוק יותר. זאת אומרת שיש לנו מצבים שבהם יש ירידה למקום עמוק יותר, ויש מצבים שאין בהם ירידה למקום עמוק יותר. תלוי מה רמת הכאוס שבו האדם נמצא. יסוד יוצא לפני החב של דרגת, שיוצאים דרגת. עוד פעם, אני לא שומע. יסוד יוצא לפני החב של דרגת, שיוצאים. האם יסוד יוצא לפני החב של דרגת? לא. קודם החב של דרגת יורדים, מקבלים חפץ חסד
מגלגלת הביניים של הראש, שלהם עצמם, אבל זה לא מספיק. אחר כך הם מקבלים גם מאחור באחור של יסוד חפץ חסד, ואז הם נגמרים להיות כלים בשביל הרשימות. הבנת? ראש הדת אותו דבר, החפ של יסוד יוצאים לפני ראש הדת. כן. אז פה ראינו שאת פעולה ת' ויוד הוא לא אומר לנו. הוא אומר, הוא רק לא מגדיר אותם כת' ויוד. בסיכום אנחנו גם נסדר את זה ונראה בדיוק מה עם פעולה ת' ומה עם פעולה יוד, אבל זה כבר היה אפשר להבין את זה ממלכי דחגת. זה לא כזאת בעיה, הוא בעל סולם הבין שכבר למדנו את זה טוב באותיות הקודמות, אז הוא לא טרח לומר את זה פה, זה היה ברור שזה כבר ידוע. אז בואו נעשה סיכום. סיכום לשיעור מספר 48 בחלק ז', שיעור עמוד תף קוף סמך ת', ומה הוא מלמד אותנו? מלמד אותנו את המשך התהליך. מה התהליך באופן כללי שאנחנו לומדים? יציאת בחלק זין, כן? יציאת גדלות הנקודים, שבירת המלכים, בפעם הראשונה, יציאת פרצוף נוסף, שבירת המלכים, יציאת ראש הדת, והסתלקות חזרה לסג, כדי להוליד את עולם הצילום. זה כל מה שלמדנו בחלק זין. עוד פעם, מה למדנו בחלק זין? יציאת הגדלות הנקודים באבא ואמא, שבירת הכלים של כל דחגת, תוך כדי שבירת הכלים יזדקחו את הטבור עליה לראש. הולדת פרצוף נוסף שנקרא יסוד, גם בו שבירת הכלים, יזדקחו את המסך, יציאת ראש הדת, הסתלקות לסג. למה? כי לא צלח כל המציאות הזאת של עולם, של ראש, של נקרא עולם הניקודים, שזה נקרא עולם השביר. לא צלח, לא הצליח, הולך חזרה לראש הסג, עושה יתחול מחדש. כמובן. עם ידיעה של מה שקרה. אז זה מה שהוא בא ללמד אותנו. אז כדי ללמד אותנו את זה, הוא ללמד אותנו בשלבים. אמר, קודם כל, לפני שני שיעורים למדנו, כל התהליך הזה שקרה בעולם הניקודים נקרא עולם, כי יצאו שלושה פרצופים. שלושה פרצופים זה כבר עולם. זה לא רק פרצוף אחד כמו שיצא בגלגלת האבסג. בגלגלת האבסג זה רק גלגלת, הפסג זה פרצוף אחד כל אחד. אחרי סג מה צריך לצאת? פרצוף מה? מה יוצא כעולם? מכיוון שהיו כמה פרצופים. אז זה כל מה שלמדנו בחלק זין. אז למה אני אומר את זה? כי טוב שנסתכל במבט כללי, ואז נפרוט את מה שלמדנו. אז זה מה שעשה לנו בעל הסולם ממש בצורה גאונית. הוא אמר לנו, בואו תסתכלו. כל מה שלמדנו, גדלות, מעבר מקטנות לגדלות, גדלות יצא ראש וגוף ונשברו הכלים, נשברו הכלים על המסך לראש, הוא היה דלת ג' מזדגר לג' ב', ג' ב' גם עושה זיווג דקה, ראש וגוף נשברו הכלים דתניים, עלה לראש, יוצא ראש הדת, ראש הדת יוצא רק בבית א', אז לא מתפשט לגוף, גם לא נשבר. ובזה נגמר עולם הניקודים. עכשיו לומד בזה פרטים. אמר, למדנו פרטים, איך יצא אבא ואמא, איך היה מעבר מקטנות לגדלות. למה הוא לא מספר לי מה היה בקטנות? כי הקטנות הזאת, למדנו עליה בחלק ו'. כל חלק ו' דיבר איתנו על יציאת הקטנות לעולם הנקודים, קצת נגע בגדלות. פה בחלק ז', הוא בר לנו בער היטב את הגדלות. אני אזכיר קצת את חלק ו', שכל הקטנות יצא כתוצאה מצמצום ב' שקרה בנקודות הסג. לכן בחלק ו' למדנו את כל עניין הצמצום ב' שקרה בנקודות הסג, וכתוצאה מזה יציאת הקטנות הנקודים עם כל מה שלמדנו, עם בחינת השערות, עם מה קרה בראש הסג וכן הלאה. כדאי לדעת את זה. אז מה למדנו פה? לומדים יציאת הגדלות. למדנו דלת שלבים ביציאת הגדלות דאבא ואמא. מהם היו דלת השלבים?
עליית רשימות ד' ג' לראש הסג, שהם עלו כמובן עם עליית המסך של נקודות הסג, של כל הסג לראש, לראש הסג, אז עלו גם רשימות ד' ג', אז זו הייתה הפעולה הראשונה, זה שעלו רשימות ד' ג'. פעולה השנייה, שהם באו לבקש אור אחרי הקטנות, אז יצא אור הפסג והוריד את היתתה מכתר, מעיניק ועיניים לפה של כתר. הפעולה השלישית הייתה הערה דרך הטבור, שכשכתר היה כבר בגדלות, אז הוא העיר הערה מרחוק, הוא לא יכול להתפשט לגוף כי הוא זכר. העיר הערה מרחוק והעיר למקום שנמצאים החסרונות, בשליש תחתון דנידק. כשהרצונות האלה התעוררו, אז הם עלו לזד הנקודים, אמרו להם, הלו, אתם הבנים, איפה האורות? אז הם אמרו, אנחנו לא יודעים מה, אנחנו לא אחראים לאור, בואו נלך לאימא, נבקש ממנה. וזה נקרא הערה דרך היסוד, שהעירו לזד הנקודים לעלות לאבא ואימא לבקש אור. ממי מבקשים? מאימא. הלכו לאימא, ואז יפנתה פניה לאבא, ועשתה זיווג והתפשטה לגוף. אז זה לדלת הפעולות שהיו באבא ואימא. איך לזכור אותם בקצרה? עליית רשימות ד' ג' לראש הסג, אור הפסג שהוריד את התא מכתר, הערה דרך הטבור, הערה דרך היסוד. אלה ד' הפעולות. אחרי ד' הפעולות הללו, היו י' ב' פעולות להוצאת הפרצוף. י' ב' הפעולות הללו, דיברנו אותה עליהם בשיעור הקודם, שמה הם היו? הפעולה הראשונה והשנייה זה גובה קומה וסוג האור. שיש, מה קובע גובה הקומה? שהיה ד' ג'. מה סוג האור שיש? סוג האור זה הדעת שמבקש. על איזה דעת אני מבקש? הדעת זה מה שגרם לי, מה לחזור פנים פנים. מה הילד רוצה? רוצה סנדוויץ', רוצה נעליים, רוצה סיפור, מה הילד רוצה? זה הדעת המבקש. זה הדעת שמחזיר את אימא פנים בפנים. הבחינה השלישית והרביעית זה ראש וגוף, יוצא ממטה למעלה וממעלה למטה. הבחינה החמישית זה הסתלקות האור, כי ברגע שהתפשט האור הוא נגע בסיגים, אז הייתה בעיה. הייתה בעיה כי אסור שהאור ייגע בסיגים, כי זה רצון בעלמנת לקבל. מי זה הסיגים? נקודת הסיום שעלתה לפרסה. התפשט האור, נוגע בנקודת הסיום, שכבר נמצאת במקום הפרסה, שזה בעלמנת לקבל. נשבר. אם נשבר, הייתה שבירה, מה קרה? אז פעולה החמישית זה הסתלקות האור. אור הזך שהעיר בכלי, הסתלק. שלמדנו שכשהייתה שבירת הכלים, אז האור שהעיר בפנים, אור הזך, הסתלק לראש. מה קרה לכלי עצמו? הכלי עצמו נשבר ונפל לביאה, לבריאה, יצירה ועשייה. אז זו הייתה הפעולה השישית, שבירת הכלי. פעולה השביעית זה הרשימות שנשארו במדרגה, הרשימות שהם אותו חלק שנשאר במדרגה, הוא ירד, הוא נשאר בתחתית האצילות. למה הוא יורד לתחתית האצילות? מכיוון שהרשימה הזאת היא רוצה להעיר לכלי שלה. אז עצם זה שנשאר רשימה זה פעולה הזי. הירידה שלה לתחתית הצילות זה פעולה אחת. ופעולה הטט היא נמשכת משבירת הכלים. פעולה הטט, כשנשבר הכלי, אז המסך מתבטל מהאוביות שלו, ופעולה הטט זאת אומרת הזדקחות המסך ועלייה לראש. כל פעם כשנשבר, מזדקח המסך. אז זו הייתה פעולה הטט. עד לפה היו טט פעולות, שתת הפעולות הללו הם מה שקרה בשבירה. פעולה י' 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 ב' זה ההכנה. ההכנה לפעולה הבאה. מהי ההכנה של כל מלך ומלך? אז פעולה ה-י' הייתה שירדו הכלים מהראש, החב של ראש ירדו מהראש. פעולה היוד, הפעולה היוד, סליחה רגע, שלא אתאה, כן.
אז הפעולה היוד זה שאוכלו כלים חדשים של החאפ של ראש מהחאפ של אבא ואמא. הפעולה היוד א', שהרשימות שירדו בהתחלה לתחתית הצילות עולים למעלה לכלים החדשים. בפעולה היוד ב', שהכלים שנפלו לראש דביה נופלים נפילה שנייה למטה. ובואו תראו את אותם פעולות שיוצאים, אותם פעולות יוצאים גם ביסוד. אז קודם כל לומדים את דלת הפעולות הראשונות שיוצאים ביסוד. איזה דלת פעולות? אומר שיסוד צריך לצאת, ממה הוא יוצא? הוא צריך רשימות שעליהם הוא יצא. אז הרשימות כנגד מה שדלת ג' עלו לראש, פה מה שעלה לראש זה ג' ב', כי הזדקר דלת ג', עלה לראש אינפורמציה, ג' ב'. אז זה עליית רשימות של ג' ב', זה הבחינה הראשונה. אבל יצא קודם, התקלל בזיווג בראש, באחור באחור זה פעולה הב'. ג' ב' ביקשו הערה ובא אור הבשג ואורית היתתה. כדי לצאת מאחור באחור, יצא פנים באחור, זה פעולה ג'. ואחר כך, התחדש הדעת המזווג, אמא ביקשה הערה על הדעת שנשאר של תני, וזה פעולה הדלת. זה דלת פעולות שגרמו ליסוד להיות פנים בפנים. ואז יצאו יוד א' פעולות. פעולה אחת לא יצאה. איזה פעולה לא יצאה? הירידה השנייה למטה. כי יצאו בדיוק אותן פעולות שקרו, אותן פעולות שקרו במלאכים הראשונים. אז בואו נחזור עליהם בקצרה. הפעולה הראשונה שהייתה זה שיש רשימות של עוביות, דלת ג' שהתחדשה העוביות הזאת וירדה לגוף. ועושים עכשיו זיווג על המודד גובה הקומה, כרגע הוא ג' ב', מודד גובה הקומה. הפעולה השנייה זה הדעת המבקשת את האור. איזה דעת נשאר לנו? תפארת, נצחות, יסוד ומלכות. זה הדעת שנשארה. אז אלה בית הפעולות הקודמות. מהירים משמה שאמרנו קודם, אחור באחור זה הפעולה א', לא ככה. אחור באחור זה לא פעולה א', עליית הרשימות זה פעולה א', אחור באחור פעולה ב', פנים באחור פעולה ג', פנים בפנים פעולה ד'. אוקיי, אני חוזר. עכשיו יש לנו א' פעולות בכל מלך ומלך זה מלכי יסוד. הפעולה הראשונה זה גובה הקומה, פעולה השנייה זה סוג האור על פי הדעת. הפעולה השלישית זה ראש שיצא ממטה למעלה. הפעולה הרביעית זה הגוף שמתפשט ממעלה למטה. הפעולה החמישית, בגלל שהתפשט האור והיא נשבר, מה יהיה? הסתלקות האור. פעולה השישית, שבירת הכלי. הכלי נופל לביאה. הפעולה השביעית זה שנשארו רשימות. פעולה החטא, שעלו הרשימות האלה לכלים החדשים שהיו, לכלים שכבר היו שם. הפעולה התשיעית זה שהתחדשו לנו, רגע פה היה קצת שוני. בפעולה התשיעית התחדשו כלים חדשים של יסוד כתוצאה מראש הדעת. פעולה עשירית שירדו הרשימות לכלים החדשים שלהם. לא. רגע, אני לא אמרתי נכון. פעולה אחת היא עליית רשימות לכלים שלהם. לכלים של דחגת. כי זה הכלים שנשארו. אז מה הייתה פעולה זין? כן. הוא לא מראה פה את הפעולה שבעצם יצירת אותם כלים. פעולה זין זה הרשימות. פעולה אחת אומר עליית הרשימות לכלים שלהם. שמה הייתה לנו, מה הייתה פעולה אחת קודם במלכי דחגת? פעולה אחת במלכי דחגת
הייתה ירידה את הרשימות לתחתית הצילות. אז זה לא היה להם, ופה, טוב, אז זה לא בדיוק אותו דבר כמו במלכי דרגת, פה קצת שונה, אנחנו רואים, פעולה אחת היא עליית הרשימות לכלים שלהם, שזה נמשך משבירת הכלים עצמם, וכלים כבר היו מתוקנים מאחוריים דאבבים, ולכן הרשימות עלו לשם, ואחר כך הייתה ירידת האחוריים דייסות, שזה פעולה תת, שזה אחוריים של ראש יסות לבחינת הגוף. פעולה יוד, זה תיקון אחוריים, תיקון קווים באחוריים דייסות, ופעולה יוד א' זה ירידת הרשימות מהכלים דאחוריים לכלים שלהם. אז עוד פעם, פעולה אחת עליית הרשימות לכלים דתחגת, פעולה ת' זה ירידת האחב של ראש, אחוריים דייסות, פעולה היוד זה ראש הדעת שנותן חפץ חסד לכלים האלה ומתקין אותם, שזה שתי פעולות שחילק שם, הוא לא חילק אותם, ופעולה יוד א' זה ירידת הרשימות למקום שלהם. למקום שלהם, דהיינו, לראשים, לכלים החדשים של ראשי יסוד. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. כל הסדר של חלק זין מדבר על יציאת הגדלות באבא ואמא ושבירת המלכים, לאחר מכן יציאת גדלות בפרצוף יסוד ושבירת מלכי תנים, לאחר מכן יציאת ראש הדת, שג' פרצופים אלו כוללים את כל עולם הנקודים שלמדנו בחלק ז'. נקודה שנייה, נקודה שנייה, את כל אחד מהפרצופים מחלק בעל הסולם לבית שלבים. הגורמים ליציאת הגדלות, ושלב שני, יציאת הגדלות וכל הפעולות הנלוות אליה, כולל השבירה וההכנה למצב הבא. נקודה הבאה, בשיעור הקודם למדנו על שלבים אלו באבא ואמא ומלכי דחגת, ובשיעור זה אנו לומדים עליהם בראש, בפרצוף יסוד ומלכי תנים. נקודה הבאה, ארבעה גורמים ליציאת הגדלות דייסות הם: א', גובה הקומה, דהיינו התחדשות האוויות של ג' ב', סליחה רגע. לא, הבחינה הראשונה, עליית הרשימות מהזדקחות אבא ואמא לראש אבא ואמא. נקודה שנייה, הולדת הרשימות האלה, דהיינו גילוי הוביותם וירידתם לגוף, לזיווג אחור באחור ביסוד.
בזיבור. מה כתבת? אחור באחור. ג' זיווג הפסג ומצב של פנים באחור בג' ב' ד' התחדשות הדעת שנשארה דיינו תניים דדעת וזיווג פנים בפנים. נקודה הבאה, י' אלף הפעולות שיצאו בכל מלך ממלכי תנים הם א', שיעור הקומה של המלך, ב', סוג האור מקובל לפי הדעת המזווג, ג', בחינת הראש שיצא ממטה למעלה, ד', התפשטות הגוף ממעלה למטה, והשבירה כתוצאה מהשיגים, פעולה ה', ה', הסתלקות האור, ו', נפילת הכלי לביאה, ז', השארת רשימות מהאור שנסתלק, ח', עליית הרשימות לכלים החדשים של אחאב דאבא ואימא, ט', ירידת אחוריים דייסות לבחינת גוף, י', יציאת ראש הדעת והתקנת כלים דאחוריים מייסוד בחפץ חסד, י' א', ירידת הרשימות מהכלים דאחוריים דאבא ואימא אל הכלים החדשים של עצמם. בסוגריים, פרט ליסוד ומלכות. נקודה הבאה, לאחר יציאת ראש הדעת נזדקך אף הוא ועלו הרשימות לראש דנקודים כדי להוליד את מה מחדש בצורה מתוקנת. אולם קטן אינו מוליד, לכן עלול לראש הסג שהוא הוליד את עולם הצילות, שהולדה זו נלמד בעזרת השם בחלק ח'. עד כאן היום, תודה רבה. את הקטע האחרון שנשאר לנו, נלמד בסעודת הסיום. עד כאן היום, תודה.